כבוד המבקר, אני שמח שיש לנו את ההזדמנות באופן ישיר להעלות שאלות, ואני רוצה להעלות שאלה וגם בקשה. אני חושב שכבוד השופט, אני אומר, במסגרת תפקידך כשופט מחוזי בירושלים, היו שלושה פסקי דין מאוד מהותיים בחברה, בציבוריות הישראלית. אני מדבר על חניון קרתא, על אי סגירה, אי על ארגון החמאס, על פסק דין אי פירוק ארגון החמאס, ומינוי דירקטור ערבי בקק"ל. אני כמתבונן מהצד מבין שמדובר בפסקי דין שציבורים שלמים, כל פסק דין כשלעצמו, ציבורים שלמים לא קיבלו את הפסקי דין כדברים מובנים מאליהם. וכשכבוד השופט נתן את הפסק דין, אני בטוח שזה מראה על סוג של ככה, כמתבונן מהצד, סוג של אומץ ויושר פנימי מאוד גדול. מה שאני בעצם רוצה להעלות, בעיה שאני מרגיש, ורבים מחבריי שותפים להרגשה הזו, שבציבוריות הישראלית יש דעה קדומה, כשמסתכלים על הציבור החרדי, כשרואים אותי, מסתכלים עליי, החזות, המראה שלי, הרקע שלי מהווה סוג של דעה קדומה, שמהווה חסם להיכנס למשרות כאלה ואחרות, אם זה בשירות המדינה, ובעיקר במגזר הפרטי, בחברות הציבוריות הגדולות. אני בכוונה מעלה את השאלה הזו בפני כבוד המבקר, האם יש אפשרות שגם בציבור הישראלי, בציבור החרדי, כמו בציבורים, במיעוטים נוספים, אני מדבר על המגזר הערבי, העולים מאתיופיה, ציבור הנשים, קבעו אפליה מתקנת בשירות הציבורי, האם גם בציבור, על הציבור החרדי יש אפשרות, האם זה משהו שיכול, אפשר לקדם כזה דבר? זה במקום של השירות הציבורי, במקום של השירות, של המגזר הפרטי, היינו מודעים לאחרונה לפרויקט שבמשרד ראש הממשלה, הרשות הכלכלית שבמשרד ראש הממשלה יצאה עם פרויקט גדול במדיה בעד העסקת אקדמאים מהמגזר הערבי. האם גם לנו יש אפשרות שיצאו בכזה פרויקט? האם גם אותנו יוכלו להגיע ובעצם לנסות להסיר חסמים שבאים לא ממקום אמיתי אלא יותר מדעות קדומות? תודה רבה. אם ציינת את פסקי הדין האלה דווקא מתוך רבים, פסקי דין רבים אחרים שחתמתי עליהם, אז אולי המחנה המשותף להם הוא שצריך לכבד כל אדם באשר הוא אדם, ולא איך הוא נראה או מה השקפתו. וכך נהגתי מתמיד. גם בדברים שפעם אולי היה קשה יותר לטפל בהם, אני אגיד לכם במה מדובר. לפני שנים רבות, לפני כ-30 שנה, כאשר כבר הותר לשותפים, אנחנו שלושה שותפים מאותו מחזור בפקולטה למשפטים, כאשר אחרי 5 שנים הותר לאמן מתמחים, ולפחות בירושלים, ששם היה ממוקם משרדי, לא היו מספיק מקומות להתמחות. והיה צריך לעשות סבב בין משרדים כדי לזכות במקום לסטאז'. וכל אחד מחפש איזשהו קשר עם מישהו אחר כדי שינסה לשכנע עורך דין, קח אותו, יש לך 5 מקומות, לפחות תקציב איזשהו מקום גם למישהו שהוא שונה מהסטודנט הממוצע, נקרא לזה כך, או מישהו שהוא לא בולט באיזושהי צורה, כמו חרד, נקרא לזה כך, או אדם דתי בכלל, או ממוצא, או עולה חדש, כן? או אישה או איש, גבר או אישה, זה גם איזשהו שיקול
אצל עורכי דין פרטיים אם לקבל להתמחות עם לאו, או מישהו ממוצא ערבי, גם להם היה איזשהו קושי. ומשרדנו היה ידוע בכך שדלתנו פתוחה לכל אדם. והיו שופטים שהיו מפנים אלינו, עולים חדשים למשל, או תלמידים דתיים, שמשרדים חילוניים לא כל כך אהבו לקחת מתמחים שאינם יכולים אולי לעבוד אולי בשבת, לקרוא חומר לפחות. וגם ככה גם לגבי עולים חדשים וגם כך לגבי תלמידים שהם יש להם קושי כזה או אחר להתקבל. והיו שופטים אחרים גם ששלחו לנו, אפילו באו עם הצעות מתמחים מהמגזר הערבי. ולא רק שלקחנו גם מתמחים מהמגזר הערבי, אלא שאפילו מתמחה אחד, אני זוכר, נשאר לעבוד אצלנו, ממשפחת אבו גוש. ובאמת, דלתנו הייתה פתוחה לכל אדם באשר הוא אדם. אני חושב שהמצב הזה קצת השתנה במשך הזמן, מפני ש... התרבו עורכי הדין. היום אנחנו כבר עומדים כמעט על 60,000 עורכי דין, רשומים, לא כולם עוסקים בתחום. זה גם לא חשוב, אני חושב שעצם ההשכלה המשפטית היא חשובה, ואפשר גם להשתלב במשרדים ממשלתיים, בחברות וכו' וכו'. הדברים ברורים ועתיקים, לא צריך לחזור עליהם, אבל במשך הזמן יש הרבה יותר עורכי דין, נקרא לזה מהמגזר הדתי, כן? זה יכול להיות חרדים, זה יכול להיות דתיים לייט, או כל סוגי הכיפות. ולכן היום הבעיה הזו היא פחות אקוטית, היא לא משמעותית כל כך. ובקצב שיש פה תלמידים לומדים ויקבלו רישיון, אז בסוף חילוניים ירצו לבוא לעבוד אצלכם. אז ותהיה תחרות בדיוק הפוכה. אז יש איזושהי התפתחות היסטורית שמכה את האפליה, נקרא לזה כך אולי במרכאות, של מתמחים ומקומות עבודה, למה שמעניין אתכם, מה שאתם קוראים לעצמכם כחרדים. ולכן אני חושב שהבעיה היא הולכת ושוכחת מיום ליום. במיוחד עם קאדר כזה, שהם כל כך הרבה ילדים קטנים יש פה ליושבי השולחן, שאתם כבר מגדלים דור נוסף של עורכי דין.